שיעור מספר 27. חינוך. אוצר מילים. לימודים. חינוך. השכלה. בית ספר. בית ספר יסודי. בית ספר תיכון. מכללה. אוניברסיטה. תלמיד. רפואה. היסטוריה. חוג. מורה. מורה. חוקר. חוקרת. עורך דין. עורכת דין. סטודנט. הרצאה. שיעור. כישרון. שמות תואר. יסודי. יסודית. יצירתי. יצירתית. כישרוני. כישרונית. מוכשר. מוכשרת. מיוחד. מיוחדת. מפורסם. מפורסמת. פעלים. ללמוד. ללמד. לרצות. ככה מדברים. לעשות כסף. בעצם. אתה יודע מה? ליחידות זמן כפולות יש בעברית מתכונת מיוחדת. פעם. פעמיים, הרבה פעמים. שעה. שעתיים, חמש שעות. יום. יומיים, שלושה ימים. שבוע. שבועיים, ארבעה שבועות. חודש. חודשיים, שלושה חודשים. שנה. שנתיים, עשר שנים. טבע, טבעי, טבעית. יום, יומי, יומית. פרח, פרחוני, פרחונית. בית, ביתי, ביתית. צבא, צבאי, צבאית. גבר, גברי. עיר, עירוני, עירונית. ישראל, ישראלי, ישראלית. תבוא, בוא, בואי, בואו. תיקח, קח, קחי, קחו. תלך, לך, לכי, לכו. תשב, שב, שבי, שבו. תקום, קום, קומי, קומו. מה אתה רוצה להיות כשתהיה גדול? אני רוצה להיות עורך דין. ואת? אמא שלי אמרה שאני אלמד באוניברסיטה. ומה את אומרת? מה תהיי? אני אהיה סטודנטית לרפואה. ואחר כך? אני אהיה רופאה וחוקרת מצליחה. ומי הבטיח לך שתהיי מצליחה? ככה אני מקווה. תצטרכי להיות מאוד כישרונית. יצירתית. מיוחדת. נכון. אולי בעצם אני רוצה להיות... כמו שכולם רוצים להיות. כולם רוצים לעבוד מעט, להיות מפורסמים. ולעשות הרבה כסף. מה אתה רוצה להיות כשתהיה גדול? אמא שלי אמרה שאני אלמד באוניברסיטה.
אני אהיה סטודנטית לרפואה. אני אהיה רופאה וחוקרת מצליחה. ככה אני מקווה. נכון, אולי בעצם אני רוצה להיות... כולם רוצים לעבוד מעט, להיות מפורסמים,